אז שלום לכולם, ברוכים הבאים למערכת פיקטק של מרכז השליטה של מחלקת גיט פלוס. כמו שניתן לראות, אנחנו נמצאים במסך הבית, שיש בו קצת נתונים כמו הרובוטים האקטיביים, העמדות הפעילות והמצב של הרובוטזון. ושאנחנו ניכנס עם המייל הארגוני שלנו ועם הסיסמה, אנחנו נצליח לגשת למערכת. כרגע אנחנו מחוברים למערכת בתור לינה שהיא מנהלת, ואנחנו נמצאים בדשבורד הראשי של הניהול, שבעצם הדשבורד בנוי מככה, שיש לנו אזהרה אם יש לנו חריגות פתוחות מעל 5 דקות. יש לנו פה נתונים מתי סנכרן לאחרונה, איזה משמרת פעילה, אם ה-API הוא connected, מה מצב האזור הרובוטים, כמה תחנות פעילות, כמה רובוטים פעילים. יש לנו חיסכון תפעולי יומי, יש לנו חיסכון מצטבר, מלקטים, הזמנות שבוצעו, מגמות ב4 שעות האחרונות, החריגות הפתוחות, מדד בדיקות יומי שבעצם הוא מסונכרן לפי כמה תקינות מתוך כל ההזמנות שהושלמו, זה נראה במסך הבא. תחזית, עומס למחלקה יש 59 לעומת קיבולת של 800. יש לנו פה את מרכז בקרת חריגות, שבו ניתן לראות מאיפה הגיעה החריגה, מה החריגה, כמה זמן היא פתוחה, וכמובן שאפשר גם לסגור אותה. יש לנו את המפה שמתעדכנת לייב של החריגות, ניתן לראות לפי תחנה, כמה חריגות פתוחות יש עליה, שיש לנו 3 מצבים שנתקים במעקב וחריגה. ויש לנו את קירת הילה, שאפשר לראות שכרגע צוות הניהול עשה הזמנה אחת, וקירת הילה לא מופיע עובדים, כי זה רק למלקטים, ורק לינה עשתה, ליקוט כרגע. יתרה מכך, יש לנו את המסך של המלקט, שכרגע אנחנו נראה אותו מצד המנהל. כמובן שאם יש משימות פתוחות, זה יופיע לנו כאן. אם יש משימות של לינה מזינה לעובדים, הם יהיו כאן. הנה ניתן לראות שלינה עשתה ליקוט אחד, זה הקצב ליקוט שלה, מה היעד שלה, הסטטוס שלה. ניתן לרענן את הסביבה, וכמובן לקבל הודעה שהכל בסדר. וניתן לפתוח חריגה ישר מתוך המסך ליקוט, שבעצם בתוך המסך ליקוט אפשר לבחור את סוג התקלה שיש לנו, את סוג החריגה, את הרמת דחיפות, ולרשום רובוט לא בא, ולשלוח את החריגה, ולינה תקבל אותה ישר למרכז הבקרה, כמובן עם התראות, ניתן לראות שהדיווח נשלח, ושהיא קיבלה את ההתראות. לינה, בשונה מעובדים אחרים, ממלקטים, היא לא יכולה לבחור משמרות, וגם הכפתור הזה חסום, והיא מקבלת התראה שהיא לא זכאית לגשת, כי היא מנהל. יתרה מכך, יש כאן את מסך ההתראות, שבעצם שיש התראות חדשות, ניתן לראות שכמו שיש עדכון זמינות שבועית ויש חריגה דחופה, אז ניתן לראות את זה גם מכאן. ולסמן שנקראו, וכל ההתראות שסומנו ונקראו. סידור עבודה, יש את המודל סידור עבודה, שבעצם הוא מראה פר יום ופר 2 משמרות ביום, הוא מראה, יש לנו כפתור אופטימיזציה חכמה, יש לנו את האפשרות לנקות, לא, אנחנו יכולים לבדוק את יעד 4 משמרות לעובד, ניתן לראות כמה זמינים לשיבוץ, כמה משובצים לתחנות, כמה תחנות פתוחות, את הקצב המשוער של הליקוט, לפי נתוני עבר, ניתן לראות את הציון של השיבוץ, ניתן לראות שההוגנות קצת נמוכה, אבל שאר המדדים גבוהים, לכן הציון הוא 89, ניתן לראות ששיבצנו את כל העובדים למשמרת, ברגע שנכנס לפרסם, זה ישלח התראות לכל העובדים שהם בעצם במשמרת הזו. ניתן לראות את ההודעות קופצות, ובנוסף יש לי פה כפתור אופטימיזציה חכמה, שאם אני אנקה עכשיו את הלוח, ואני אחץ אופטימיזציה חכמה, הוא בעצם ישבץ את העובדים לפי אופטימיזציה חכמה. בנוסף, יש לי גם את שיבוץ קבוע, שאני יכול לקבוע עובד, שהוא יהיה תמיד באותה תחנה, כי הוא עובד כל פעם את אותו משמרת, ואני אשים אותו מהתאריך של היום, עד סוף החודש, ואני אעשה שידרוס שיבוצים קיימים, ואני אעשה דלג על שישי שבת, ואני אעשה צור שיבוץ קבוע, יהיה לי את ההתראה שנוצר שיבוץ הקבוע, וגם העובד יקבל התראה שהוא נוצר שיבוץ. וניתן לראות שבאמת נוצר שיבוץ, ואת מה שהיה ונדרס אני אחזיר, ואני אשלח התראות לעובדים. הנה ניתן לראות שהעובדים מקבלים התראות על שיבוצים חדשים. במסך ניהול ההזמנות, שכאן בעצם לינה יכולה לעקוב אחרי ההזמנות, יש לנו אופציה. קודם כל, אם הזמנה סומנה כהושלמה, אבל היא לא באמת הושלמה, אנחנו יכולים להפוך אותה כממתינה לליקוט. ניתן גם לשנות את המלקט שעשה אותה. בעצם אם אחד המלקטים האחרים החליט שהוא עושה את ההזמנה ולא המלקט שנמצא, אנחנו יכולים לשנות, לעשות שבץ, ההזמנה תעבור לאותו מלקט והוא יוכל לשבץ, או שאנחנו יכולים להגיד שהיא הושלמה. יותר מזה אפשר להגיד שאם ההזמנה נקלטה והיא לא תקינה, כי היה חסר מוצר, כי הגיע מדף לא נכון או מכל סיבה אחרת, ניתן ללחוץ לא תקין, להפוך אותה ללא תקינה, והיא מסומנת כאדום, ואם במידה וגילינו שבסוף ההזמנה תקינה, ניתן להחזיר אותה לתקין.
יתרה מכך, מכאן לינה יכולה לטעון קובץ אקסל, שהוא בקובץ שיוצא ממערכת גיט פלוס, ממש לטעון את כל הנתונים. כרגע המערכת טוענת את הקובץ, כמו שניתן לראות, ובסוף יופיעו כאן כל ההזמנות שנסגרו היום. אנו נמתין שזה יקרה, זה קובץ מאוד גדול, של יותר מ-5,000 שורות. הקובץ ניתן, בגלל שאני אחזור למסך הניהולי, אני אראה את ההזמנות שבוצעו היום, אני אראה את המגמות ליקוט, אני אראה איזה צוות עשה הכי הרבה הזמנות, ואיזה מלקט עשה הכי הרבה הזמנות. אני אעבור לניהול חריגות, יש לי כאן מסך לניהול החריגות, שבעצם מפה אני יכול לנהל את כל החריגות שפתוחות, לעקוב, לראות מה קורה איתן, לראות כמה זמן הן פתוחות, מאיזה תחנה הן באו, ולהבין קצת יותר על החריגות, יכול לראות כמה יש גבוהות, כמה פתוחות, מה הזמן ממוצע לטיפול, אני יכול לעשות כל מיני פילטרים, כמו לסגורות או לפתוחות, אני יכול לבחור תחנות, אני יכול לבחור את הרמות, אני יכול לבחור את העובדים שפתחו את החריגה, כמובן שזה מתעדכן לפי עובדים שפתחו חריגה. מכאן, יש לי כאן המון פילטרים שאני יכול לשחק איתם, לצורך מציאת נתונים. מנהל יכול לפתוח חריגה גם מכאן, שהיא לחריגה לעצמו, מתי העומס במחלקה, מתי התקלת מסון, מתי החוסר בציוד, זה נועד יותר לצורכי תיעוד, אז אני יכול לבחור שיש עומס במחלקה ושהיא ברמה גבוהה, וברגע שאני שולח, החריגה נפתחת ונשלחת למסך הבקרה, ואני אמור לראות אותה ישר פה. בניהול עובדים, מכאן אני יכול להוסיף עובדים לעבוד, יש לי כאן את כל העובדים הפעילים, גם אני יכול אם עובד עזב או אינו עובד יותר, אני יכול להחליף לו את הסטטוס, לדוגמה, משה מלקט לא עובד, הוא אינאקטיב, הוא אינו יכול להתחבר יותר, אם עובד עבר מחלקה, ניתן לשנות בין המחלקות, אם עובד עבר תפקיד, אז ניתן לשנות לו את המחלקה ואת התפקיד, כמו שהראיתי קודם, ניתן לשנות לעובד את השם, במידה ורשמתי אותו לא נכון, או שאני רוצה לרשום באנגלית, וניתן כמובן גם להחזיר אותו לסטטוס פעיל. אני עכשיו אקים יוזר חדש, ישראלי, עם המייל שלי. כמובן שהמייל חייב להיות חד ערכי, וסיסמה שהיא לפחות 4 תווים, וברגע שאני מוסיף אותו, כמובן הוא יתווסף לי פה, ברשימה, ויש לי תוכנית חפיפה חכמה שעובדת לפי הנתונים שאני נותן לו על מלקטים. זאת אומרת שאני יכול לראות שביום הראשון יהיה לו אוריינטציה בתחנה 4, ביום השני יהיה לו ליקוט מודרך, ביום השלישי עבודה עצמאית, ואני גם יכול להדפיס את זה לעובד. יש לי את ההגדרות מערכת מהצד של לינה, לינה יכול להחליף סיסמה לכל עובד שנמצא, במידה והוא שכח, הוא יכול להזין סיסמה, או שיכול ליצור סיסמה חזקה, שהיא סיסמה חזקה, ואני יכול לתת את הסיסמה שנוצרה בקלות ולשלוח לו בוואטסאפ לעובד, או בכל פלטפורמה אחרת, וגם לינה יכולה לשנות לעצמה את הסיסמה. לינה בנושא גם יכולה להגדיר את ההגדרות תפעוליות ורווחיות, כמו היעד הליקוט שעתי עולמי, את הזמן לטיפול בחריגות, העלות ליקוט ידנית ועלות ליקוט עם פיקטק, שזה בעצם משרת אותנו במסכים הבאים. במסך אנליטיקס אנחנו יכולים לראות את ניתוח הצווארי בקבוק. בעצם אנחנו רואים בלייב מה קורה. את כמות הרובוטים הפעילים, את רמת הסוללה הממוצעת של הרובוטים, את הניצולת, את החריגות הפתוחות, יש לנו עוד פעם את המפה החיה של החריגות, יש לנו פה קצת המוח של פיקטק, שזה יהיה מחובר ל-AI והוא יזהה דברים וייתן לנו המלצות, יש לנו פה ניתוח מגמות לפי שעות, לפי היסטוריה של 7 הימים האחרונים, יש לנו פה תובנות של המבוססות נתונים, יש לנו פה את האבחון צי רובוטים, יש לנו פה את הפעולות מומלצות לשיפור, המון נתונים שיכולים לעזור ללינה בזמן אמת. ויש לנו את הדף רווחיות ו-ROI, בעצם ניתן לראות כמה חסכנו, מה החיסכון הצפוי, מתי אנחנו נשבור את נקודת האיזון, ניתן לראות גרפים של התחזית השנתית, בזכות פיקטק, ניתן לראות פה את הכסף ואת הדברים, תובנות פיננסיות, ניתן לראות מתי היה השבירה, ניתן לראות שעברנו את נקודת האיזון, בעצם המון נתונים פיננסיים, וגם כמובן ניתן להשתמש בפילטרים ולראות את הדוחות. מרכז ההתראות זה מרכז ההתראות שלי, אני יכול לראות את כל ההתראות שנפתחו, למי הם נשלחו, כמובן שיש התראות שנשלחות לכל האדמינים, יש התראות שנשלחות לפיקרים, יש לפי יוזרים ספציפיים, יש למנהלים, כל דבר נשלח למה שמתאים לו. וגם כמובן הנה יכול לשלוח הודעה כללית, לפי תפקיד, לפי עובד, לכל העובדים הפעילים, יכולה לרשום היי, יכולה להגיד הפסקת צהריים, במקום לקום ולהתחיל לצעוק בקומה, פשוט יכולה לשלוח התראה וזה יופיע לעובדים.
ניתן לראות שהיא נשלחה לכל המלקטים הפעילים. ויש לנו את ה-Audit Log, שבעצם זה מכובע ה-Audit, אנחנו יכולים לראות פה את כל מה שקשור לשינויים, זה כמו שלינה יצרה עובד, אפשר לראות פה שלינה דיווחה חריגה, ניתן לראות שהיא עשתה import ל-orders, ניתן לראות פה המון נתונים, וכמובן ניתן גם לראות שכמה הזמנות שלוקטו היום, ניתן לראות שלינה עשתה 557 הזמנות, שהקצב השעתי שלה הוא כמעט 70 לשעה, שהיא לא עברה את היעד היומי, היא עברה את היעד היומי, אבל היא בקצב יפה מאוד של ליקוט, וכמובן ניתן לראות שהיא קיבלה תגים, ואם אני אחזור לדשבורד הניהולי, אז ניתן לראות את המשחוק, שבעצם כמה ניהול עשו, לעומת הגיק פלוס. ובנוסף יש לנו את הבוט. הבוט הזה יודע לענות על שאלות, גם פתוחות וגם סגורות. נגיד, כמו מי קיבל פחות מ4 משמרות השבוע, הוא ממש יודע להגיד לי שעובד ליקוט הוא שובת צריך לשמרות חסרות לו 4, שמרית מור קיבלה משמרת 1, הנוער קיבלה משמרת 1, ממש הוא יודע לפרט לפי העובדים. וכמובן שהוא יודע לעשות עוד דברים, הוא יודע גם להגיד לי מה תחזית העומס כרגע, הוא יודע להגיד לי כמה חריגות פתוחות יש, הוא יודע להגיד לי איפה, הבוט יודע המון דברים. עד כאן מערכת פיקטק מצד ניהול וגם מלקט, תודה שהקשבתם ושיהיה המון בהצלחה.